אור יונה, קודם כל כמה כיף להיות פה פעם שנייה בשבועיים האלה, ברוך השם, בן פורת יוסף, ככה מקום באמת מקודש, גם המקום עצמו, גם המקום הקדוש הזה, שכמה כיף להיות כאן, ככה קודם כל לרב השתבח שם הולד על הדברים המתוקים שנאמרו פה, לרבי רפאל שמקבל אותי תמיד בסדר פנים יפות. יש פה ברוך השם אנשים שגדלתי איתם, שעם השנים הכרתי אותם, אנשים שברוך השם כיף לראות אותם בשיעור הזה. השיעור הזה הוא שיעור מיוחד. למה? הרבה סיבות. אבל הסיבה באמת העיקרית זה המזמין השיעור, מתן. ממש בחור, בן פורת יוסף, מתוק מדבש, שביקש ממני לדבר על נושא שכמה כיף שמבקשים לדבר על הנושא הזה. כן? זה נושא לא אני אומר את זה, תכף נעבור על זה ביחד. הוא נושא הכי מבוקש בדור שלנו. הוא תמיד היה מבוקש בכל דור ודור. הוא נושא שאפילו מי שצדיק צריך אותו. ההפך, צדיק חייב אותו. אז ודאי שאנשים שהם פחות מדרגה של צדיקים, אנשים פשוטים שבבוקר קמים, יוצאים לעבוד, עוברים ניסיונות ביום יום, השיעור הזה הוא חובה. אז החלטתי לא רק לדבר על מה שהוא ביקש מתן, אלא גם להתחיל את הנושא הזה ככה, לגלוש איתו לפחות פעם, פעמיים בשבוע, לתת אותו על הסדר. כי הרבה הרבה אנשים עוברים ניסיונות. הרבה הרבה אנשים עוברים קושיים שהם בטוחים שהם לא עוברים את זה. ובשביל זה יש את השיעור הזה. על מה אני מדבר היום? היום נדבר קצת על אמונה. נדבר על ביטחון. היום בשיעור הזה נעבור על כל זה. לדעת, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של האדם, ככה אומרת הגמרא הברכות, אל יתייאש מן הרחמים. נעבור ככה לאט לאט על השיעור הזה, לא נמהר, כדי שיהיה לנו ככה במוח את האמונה. אמרתי באיזה שיעור שלי, האמונה צריכה להיות במוח. להכניס למוח אמונה. זה היה לפני 9.5 שנים. ואז הגעתי הביתה ואמרתי, טעיתי בזה. האמונה צריכה להיות בלב. בראש כולם מאמינים. בלב לא כולם מאמינים. בראש כולם אומרים, מה אני איש מאמין? מה אני יודע שהכל לטובה. אני יודע שאם קרה ככה זה מת השם. אבל הלב שלו בום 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 לא עומד בזה. למה? כי הוא לא באמת מאמין. היום בעזרת השם בכפר יונה נלמד את זה. אומרת הגמרא הקדושה, ככה כותב על הגמרא, רבנו בחיה בספרו קד הקמח, באמונה אות א', מביא חידוש פלא. כותב, נאמר בספר שהיה חפזיים, נאמר, פיתחו שערים ויבוא גוי צדיק שומר אמונים. אומר רבנו בחיה, דע לך כי עיקר התורה והמצוות היא האמונה, שמי שאין לו אמונה, נוח לו שלא נברא. יש מחלוקת בגמרא, האם נוח לאדם שנברא או לא נוח לו שנברא. האם טוב שנברא, לא טוב שנברא. מה, כדאי לבוא לעולם הזה? מה, כמה ניסיונות, כמה קושיים, כמה מתחים. אפילו תינוק מעיד. רגע אחד, רגע, מה זה רגע? באותו רגע שיוצא מרחם אמו, מהבטן של אמא שלו, הוא כבר בוכה, הוא כבר מתוח, הוא כבר צועק, הוא כבר אדום, כבר בלחץ. איכשהו נולד. למה? נולדת לעולם של ניסיונות. נולדת לעולם, ככה תינוק מעיד, אומרת הגמרא, תינוק מעיד על זה העולם. מה זה העולם? עולם של ניסיונות. ילד שנולד רגוע ולא בוכה, הוא נולד לפח. הוא לא חי. ילד חי בריא, ישר בוכה. למה? נולדת לעולם של הרבה ניסיונות. לכן אומרים רבותינו, מי שחי ללא אמונה, היה יותר טוב לו שלא ייברא. כי הסבל שיעבור בעולם הזה, לא היה שווה לו את הירידה לכאן. כי מפסידו פעמיים את העולם הזה ואת העולם הבא. שמי שחי ללא אמונה, אין לו חלק בעולם הזה, אין לו חלק בעולם הבא, לא כעונש מהשם. זה בעצם אתה מעניש את עצמך. ממשיך רבנו בחיה וכותב, מהי אמונה? מצווה התלויה בלב, שמאמין שיש לעולם בורא, נמצא, יחיד, ומשגיח בעולם השפל הזה. למה עולם השפל הזה? כי העולם הזה נמצא למטה. הקדוש ברוך הוא ממעל, אנחנו בלמטה, אנחנו על הקרקע.
תראה את כל הנשר, יונה, תראה את כל עופות השדה. הם כולם נמצאים בין לבין, רק אנחנו על הקרקע, למה? תראה הרבה הרבה חיות, קופצות, אנחנו קופצים קפיצה אחת, נחים שבוע. השתבח שמו לעד, כן, אתה רואה דולפינים כל היום, אתה רואה בן אדם בבריכה, הלוך, חזור, הלוך, חזור, שבועיים מנוחה, מוציא גימלים אם הוא חייל. אבל אתה רואה דולפין, הלוך, חזור, הלוך, חזור, מאיפה? לא 8 מטר בריכה. ימים ואוקיינוסים שלמים הוא כל היום שוחה. למה? השם נתן לו את הכוחות, הוא צריך אותם. אנחנו, איזה כוח יש לנו? כוח אחר. אבל מה נתן לנו השם? להיות דבוקים לקרקע. אנחנו לא עפים ולא זבובים. אנחנו צמודים לקרקע. למה? אנחנו נמצאים בעולם שפל. אנחנו הדבר השפל ביותר. אומרת הגמרא, למה הדבר השפל במקום השפל? אומר, השפל במקום השפל זה אדם שאין לו אמונה. כי מי שיש לו אמונה, גם אם הוא במקום הכי נמוך, במקום הכי שפל, הוא מרגיש למעלה. לא משנה מה קרה לי. אומרים לך עכשיו, באיזה שפלות אתה נמצא? לאיזה שפלות אתה הגעת? לאיזה מקום נמוך אתה הגעת? ואומר לך, עם כל המקום הנמוך אני מרגיש בגבוה. נכון, אני מקום נמוך, אתה רואה אותי מקום נמוך, אבל אני לא מרגיש נמוך, אני מרגיש גבוה. זאת אמונה. ולכן צריך אדם להיות מאמין שהכל בעולם כאן בפיקוח, בניהול, בתכנון, בתבונה שלמה. אין מן השמיים קורה לך משהו במקרה. אין דבר כזה מקרה. מקרה זה הכופר יגיד. אתה אל תגיד איזה מקרה היה לי, במקרה קרה לי. אתה כופר. מקרה דרך הגויים לומר. אתה הפך הגויים. אתה להבדיל מהם. כשאתה אומר להבדיל, זה אם אני נוסע לכאן, אז מה ההבדל? נוסע לשם. אז תהפוך את האותיות מקרה, יוצא לך השם, רקם. אין מקרה, השם רוקם הכל. מי שחי באמונה יודע, אין מקרה. הכל מאיתו יתברך. ועיקר האמונה היא ההבנה בתוך ליבו של האדם, שיש הקדוש ברוך הוא, יש בורא לעולם, שמשגיח בכל הפרטים שבעולם, בין ביחיד, בין ברבים. אני... אתם יודעים, בתקופת הריון של אישה, זו התקופה הכי רגישה שלה. כן, התקופה שהיא נקלטה להריון, 3 חודשים ראשונים קשים, אחר כך לא פחות קשים. תמיד יש סיבה שהם לא קלים. אבל גם שהיא הולדת, עד שהנפש חוזרת לעצמה, אומר הזוהר, לוקח לה 24 חודשים וכו' וכו', ברזל נמוך, ירידת סוכר, 1,000,001 דברים, שתבח שמו לעד, אבל, ואבל גדול. אני ישבתי עם הבת שלי הגדולה, לא מזמן, שהיא הייתה עדיין בחודש התשיעי. אמרתי לה, סופיה חיים, תקשיבי לי. רוצה לראות את הקדוש ברוך הוא בתוך הגוף שלך? ממש, איך השם יתברך, השתבח שמו לעד? אמרה לי, איך אבא? אמרתי, תראה. להתחזק באמונה. אמרה לי, איך? אמרתי, תראה. אם אני, אבא שלך, יעמוד הפוך עם הראש למטה, רגליים למעלה. כמה זמן לדעתך אני אשרוד? אמרתי לה, עזבי, את יכולה לעמוד ראש למטה, רגליים למעלה? אמרה לי, לא. אמרתי לה, קחי כל בן אדם נורמטיבי, כמה דקות היא יכול? אדם, כל אדם בתוך הראש? זה נגמר הבן אדם. אי אפשר. אמרתי לה, תראי מה זה תינוק, מ9 חודשים, רוב הזמן, עם ראש למטה. מי שומר עליו? שם יתברך. אנחנו פה אוכלים, צריכים מזלג, סכין, פלפל, מלח. הילד מגיע מכלום בכלום, ל3 קילו. איך? בלי מזלג וסכין. מה את אוכלת? הוא אוכל. מה את שותה? הוא שותה. אני שים אותי בתוך המים צולל, בבריכת אינטקס, 30 שניות אני בחוץ. 40 שניות אני לא יוצא אף פעם. ילד 9 חודשים, בתוך בריכה, בתוך מים, מבסוט. זה לא נפלא את הבריאה, זה לא לראות את הקדוש ברוך הוא. זה מה שאומר קד הקמח. אומר, מי שלא רואה את זה בעין, בחוש, לא מרגיש את זה בלב, איבד את החוש האלוקי שבו. כי אנחנו נשמה חלק אלוקה ממעל. ממשיך הרב ואומר, כל מהות היהדות, כשאדם מניח תפילין, כשאישה מתלבשת בצניעות, כל התפילות, השבת, כל זה, למה יש את המצוות האלה? למה יש את מצוות השבת, את הצניעות, את התפילין? למה יש את כל, למה התפילה?
למה יש את המצוות האלה? אומר רבנו בכי, בעל המחבר, אומר, כל המצוות שנתן הקדוש ברוך הוא, לקשור את עצמנו ולחבר אותנו לקדוש ברוך הוא כדי שנדע אמונה. למה אני מניח תפילין? כי הקדוש ברוך הוא ציווה אותי להתקשר בו, לדעת שהכל ממנו. למה אני שומר שבת? כדי לדעת שאתה יכול לעבוד רק 6 ימים, לא צריך שבוע. ויש לך הכל מוכן, כי הכל ממני. למה אני הולך, למה אני מתפלל? כדי להתקשר לקדוש ברוך הוא, לדעת הכל ממנו. למה אני מתלבש צנוע? כדי להיות קדושה וטהורה, לדעת שיש הקדוש ברוך הוא, הכל ממנו. כל מצווה שאדם עושה, זה כדי להיות דבק בקדוש ברוך הוא, לדעת לחיות אמונה. כי כמו שכותב הרב, עיקר התורה והמצוות זה האמונה. ולב האדם הוא המדד לדעת אם אתה באמת חי את האמונה או לא. לא בראש להגיד אני מאמין, הכל לטובה, עזוב, אני אומר לך, הכל מת השם. אני מאמין בו, בוטח בו, אני יש לי ביטחון, רבנו. ואיך הלב שלך עכשיו שהזמינו אותך לחקירה במשטרה? איך הלב שלך עכשיו? על כמה הוא? 400 רבנו. אז אתה לא מאמין. מדד לבחינת אמונה בהשם, זה איך הלב שלך מרגיש. אתה בוטח בי? אתה בטוח בי שמה שקרה זה ממך? זה ממני? זה לא אתה, זה לא הוא? בסופו של יום רציתי שזה יקרה לך? עזוב שהוא שלי אחרא למה שקרה. אבל אתה מבין שהוא, זה לא הוא, זה אני? אם אתה הבנת, אתה דוד המלך. אתה תהיה בדור שבא בו משיח. משיח יוצא משיח בן דוד. מי זה הדוד? כל גליך ומשבריך, כל מה שקורה לי אבא זה ממך. מה, הוא קילל אותי? לא הוא קילל אותי אבא. אם היית עושה, היית שם לו חץ בתוך הפה, היית סותם לו את הפה, היית עושה אותו אילם. מה, אתה לא חושב את אדם אילם בשנייה? מי הוא שהוא ידבר? החלטת שהוא ידבר, אז הוא דיבר. זהו אבא. זהו. אמונה. דוד אומר את הגמרא, היה כולו לב לקדוש ברוך הוא. כמה אדם צריך להתחזק בזה. רבותיי, דוד, לא יודע אם שמתם לב, דוד, בגימטריה, כמה זה בגימטריה? 14. שנאה, בגימטריה קטנה, כמה זה? שין, נון, א', א', כמה? 356, כמה זה תחבר עוד כולם, את ה-356, כמה זה יוצא? לא, 3, 5 ו-6, כמה יוצא? 14. אומרת הגמרא, דוד היה האדם הכי שנוא בעולם. שנאה שווה דוד. דוד הייתה שנאה כלפי דוד מטורפת. אומרת הגמרא, ושרד דוד את כל השנאות. איך? אבא, הם שונאים אותי כי אתה בוחן אותי, כי אתה רוצה שהם ישנאו אותי, זה ממך. אבא, זה ממך. לכן דוד היה לו כוח יותר גדול משל כולם. דוד, אומרת הגמרא, מחלוקת, חי 70 שנה או 140 שנה. כן? כן, חיים כפולים, לא משנה, כן, אני כן זה עכשיו... אבל למה, איך הם מביאים את זה שדוד היה לו כוח של ימי שנותינו בהם 70 שנה, היה לו 70 שנה כמו 140 שנה. למה? כי לדוד היה כוח בפעולות שלו לחיות חיים כפולים. לא חיים כפולים, שני סוגי דוד. אלא מה אני חי? אני חי כפול. קח את דוד, פעמיים, זה מניין כוח. דוד היה כוח יהודי אמיתי. איפה הכוח היה לו? בלב. 14 כפול 2, 28, 28 באותיות, חפחת. דוד היה לו כוחות. איך? אמונה שבלב. לכן אומר הרב, אם חי אדם באמת באמונה, וחי באמונה שבלב, ידע, יבואו עליו תסבוכים, יבואו עליו מחבלים, יבואו עליו קפדות בלב שלו, יבואו עליו כל מיני בחינות של טינה, מה לא? אומר, אם הלב שלו נקי, ידע שהוא חי באמונה. אם הלב שלו לא נקי, אין לו אמונה. ומי שאין לו אמונה, חי ממורמר. ככה עשו לי, ככה פגעו לי. מותר לך להגיד? וואלה, תראה מה עשו לי. תראה מה זה, אין להם הכרת הטוב. איזה כפויי טובה. איזה אנשים רעים. מותר לך להגיד. מותר לך לומר רשע על רשע. התורה אומרת על רשעים רשעים. אבל גם את הרשע תדע שגם הוא מאלוקים. גם הוא מת השם. לא, אל תגיד על צדיק רשע ועל רשע צדיק. אל תהיה מפגר. מה, אתה לא, אל תהיה ישו. תגיד על הרשע רשע, על הצדיק צדיק. אבל דע לך שגם הם, וגם זה, גם זה, וגם זה, מהקדוש ברוך הוא.
לכן ידע, כי כל מי שהקפדה בליבו, כל מי שנותר תינה, כל מי שאומר הוא שונא שלי, אני שונא אותו. כל מי שכזה יש לו עצבויות, כל מי שנכנס לעצבות, בכל שנייה פתאום נהיה עצוב. דע לך שיש לך חוסר אמונה שבלב. אתה לא מאמין שלם, אתה לא מאמין אמיתי. ומי שלא מאמין אמיתי, החיים שלו זה לא חיים. החיים שלו תמיד זה תסכולים, מרמורים. הוא קם לך יום אחד עצוב, יום שני הוא קם שמח. יום אחד הוא קם לך הבוקר לא בא לו, ביום השני הוא קם לך בא לו הכל. יום אחד הוא קם עם חשק לעשות הכל. ביום השני בא לו לבטל הכל, אין לו חשק לכלום. למה? אין לו שלמות הלב. אומר כד הקמח, שלמות הלב היא אמונה שבלב. ומי שיש לו אמונה שבלב, יש לו שלמות בחיים שלו. זוכה לגן עדן כאן. רבותיי, כותב רבי נחמן בליקוטי מוהר"ן, שני עולמות שם הקדוש ברוך הוא. עולם אחד נקרא העולם הזה. עזבו את המיטה וגן עדן, גיהנום, עזבו את העולמות עד תחיית המתים. שני עולמות שם הקדוש ברוך הוא. עולם הזה, עולם הבא. ההבדל ביניהם אחד. שבעולם הזה עדיין מברכים ברוך דיין האמת, בעולם הבא מברכים רק הטוב והמתיב. פה אתה שותה יין, בא לך יין משובח יותר, מברך הטוב והמתיב. אתה מקבל טובה מהשם, אתה אומר רק איזה טוב השם, איזה טוב השם, הטוב והמתיב. יבא, אתה טוב ואתה מתיב. אבל בא לך עכשיו פטירה של מישהו קרוב, אתה אומר ברוך דיין האמת. זאת אומרת, אנחנו בעולם שגם יש דיין, יש דין. עולם הבא זה עולם הזה. זה אחרי תחיית המתים, אחרי כל הסוף של הסוף של הסוף, עולם הנצח, אין דיין האמת. יש רק הטוב והמתיב. אומר רבי נחמן חידוש פלא בליקוטי מוהר"ן. אומר, ומכיר אני בודדים, שאינם צריכים להמתין לעולם הבא, אלא כבר עולם הבא, זכאים הם שיש להם בעולם הזה. אומר רבי נחמן, מי הם? הוא אומר, בן אדם שלא רואה בעיניים שום דבר, כל מה שקורה אומר, הטוב והמתים, הוא כבר יש לו עולם הבא. מה, שמעת מה קרה? מה קרה? שטויות, זה לטובה. איך אתה אומר? בסדר, זה לטובה. איך? מה לטובה? זה לטובה. השם, השם מביא שם משהו טוב, אתה יודע. אחד כזה לא רואה, רואה? יש לו עולם הבא. מה זה עולם הבא? עולם הבא אין יסורים, אין בשורות רעות, אין חולי, אין בתי חולים, אין שום דבר רע. הכל בשורות טובות, הכל טוב, הכל טוב, רק טוב. רק טוב, רק שמחה, רק עושר. 2,800 משרתים יהיו לך, השתבח שם מולד, מה? אין קנאה, אין שנאה, אין תחרות, יש אהבת חינם, הכל טוב. יש כאלה בודדים, חיים את זה כבר כאן. הוא רואה הכל טוב. זה לקנא, לקנא ואיש כזה. זה מה שאומר כד הקמח. עד כדי כך שקנאה באדם באה לאמונה שבלב היא קנאה מותרת לתורה. היא קנאת סופרים, היא מותרת. אתה רואה אדם, כל דבר חי באמונה, גילי, הכל לטובה אומר לך, הכל לטובה, שטויות, הכל לטובה. הכל לטובה, ככה השם רצה. אומר כד הקמח, מותר לך לקנא בו. איזה אמונה הוא חי, איזה שלווה הזאת, איזה מתנה הזאת, זה חיים. לא משנה כמה אתה חי, דע לך, יש לי חבר קרוב, בן 61. כן? הוא איש מאוד מפורסם בארץ, מאוד מפורסם, היה אחד הכוכבים בארץ. הוא אמר לי משפט לפני איזה שנה, שנה וחצי נפגשתי איתו, הוא אמר לי משפט, אני התמוגגתי. עכשיו, חילוני גמור, כן, חילוני גמור. הוא אמר לי, רונן, אני לא מקנה באף אחד. לא מקנה באף אחד, אתה מכיר אותי 20 שנה. אני, גילי ככה אמר לי, שימי תקשיב, לא מקנה באף אחד. הוא אומר, יש אדם אחד בעולם שאני מקנה בו. אמרתי לו, מי? אמר לי, פלוני. אמרתי לו, אתה מקנה בו? מה יש לך לקנה בו? אמר לי, תן לי לסיים, תבין. אמר לי, תראה, הבן אדם הזה התגרש גירושים קשים, אשתו מחצה לו את הבריאות, אמר, שטויות, הכל לטובה. לא עלינו, לא עלינו, לא עלינו, לא עלינו, נפטר לו אבא ואמא בשנה אחת, שניהם, ישב בכה, אבל אמר לי, שטויות לטובה, הלכו למקום יותר טוב, עולם הזה יחס. התרסק כלכלית, איבד שתי עסקים שהיה לו, שתי חנויות, והתרסק, אמר, שטויות, יש לי שני ילדים, בן ובת, הם בריאים, שתבח שמו לעד, אני שמח. הוא אומר, דע לך, דע לך, אני והוא בני אותו גיל, הוא גדול ממני אולי בשנה. הוא אומר, אני מעיד על עצמי,
אני בן 61. אני יכול להגיד לך שמתוך 61 שנה, 20 שנה, 30 שנה חייתי. עברתי מלא השפלות, מלא מרמורים, מלא כעסים, מלחמות, כתבות, מה לא עברתי? אומר, זה 61 שנה חי, אבל חי 61 שנה. אני מקנה פה. חילוני על חילוני אומר לי. הוא אומר, אני חייתי 61 שנה, עם כל מה שראית, חייתי 20-30. כל היתר מרמורים, לא ישנתי בלילות, שאלות, שבא, ואתה, מכועס, אני אפרק, אני אשבע, אני אשלח, אני... מה עשה לי, מה לא מתאים, זה לא אוסול, זה לא צדק, אני... הוא אומר, 40 שנה חייתי ככה, מכל מיני סיבות, מכל מיני דברים. 40 שנה איבדתי. היו לי 20 שנה מתוך ה-60 יפות. הוא אומר, זה לא היה לו גרם יפה מה שיש לי. אבל 60 שנה, חי 60 שנה, יפה, טוב לו, למה? זה יש לו אמונה, חילוני. זה מה שאומר מתן, אהוב שלי, כד הקמח אומר, אדם שחי באמונה חייב חיים. אדם, בלי אמונה אין לו חיים. לכן מציע רבנו בחיה, שכל אדם יהיה תמיד דורש אמונה, לומד אמונה, חי באמונה. כי חיים באמונה זה חיים. חיים בלי אמונה זה לא חיים. כן, קיבלת מכה, אני תמיד אומר, קיבלת מכה בעד, אל תגיד איזה כיף, אל תהיה מפגר, אתה לא צריך טמבל. איזה כיף, שברתי אצבע, היי, אני לא צועק, איזה כיף, שברתי. לא, זה אתה צריך לרוץ לקיר בטון, או ב-30 עם עיניים סגורות בספרינט. אתה חייב, רק זה יציל אותך. לא, אתה לא מאה. אני לא יודע אם סיפרתי לך, גילי ושימי, לא יודע אם סיפרתי לכם. אתם חייבים לשמוע. מישהו סיפר לי, היה לו ניסיון של החיים. תקשיב, איזה חבר טוב שלנו, בונה בית. בבנייה של הבית, בונה בריכה. בבריכה שבנה, בנה בריכה איזה 9.5 על 3.5 מטר, עומק מקסימום 155, עומק מינימום 120. השלט גמור, הקבלנים הלכו הביתה, הוא יום אחד סתם נכנס לבריכה, הוא אומר, וואלה, זה לא 1.55 מטר, לקח 1.135 מטר, חסר 20 סנטים עומק, נכנס תסביך, יש לי פה מפקח בניין, יש פה קבלן, יש פה איש בריכות, אני לקחתי מפקח, מה אני לא, אני בקושי נמצא פה פעם בשבועיים גג, מה עושים 20 סנטים פחות? זה בואי, זה לא, זה לא מה, מה בכך, זה לא סנטים שתיים, 20 סנטים! אחרי זה הוא גם גילה שאחרי הפסיפסים והסקימרים וזה יישאר לו בכלל 125. הוא אומר, מה זה? 30 סנטים הלכו ככה, חופשי, חופשי! נכנס, תסביך, התחיל לבדוק מה עושים, אולי שוברים, אולי מוסיפים, אולי... היה לו ככה קצת קשה יום יומיים, אחר כך הוא אמר, רגע. לשבור את זה אי אפשר. לעשות עכשיו כל מיני תרגילים אי אפשר. אם הקדוש ברוך הוא עשה את זה 135, 125, סימן של השם, יש עניין למעשה. אם הקדוש ברוך הוא, טעות אחת הייתה בכל השלד הזה, טעות אחת שיש גובה מוטעה, סימן של הקדוש ברוך הוא, יש עניין. ואז הבאתי לו כמה יתרונות לבריכה לא גבוהה. אז אמר לי, מה? אמרתי, תראה, אפשר לשחק כדורעף. אפשר מיליון ואחד דברים, ילדים קטנים עוד יכולים ליהנות ולא שיגיע למד הראש. למה? אבל כמה צריך אמונה? אנשים באו ואמרו לו, תתבע את המפקח. תתבע את המפקח. ואמרו לו, מה, איפה יש בריכות היה פה? לא הבנתי. למה הקבלן לא רואה את המידות של התוכנית? אמר, מה פתאום, מה, אני אתבע מישהו? הבריכה הזאת צריכה להיות בריכה עם ברכה. אני בזכות הבריכה, אני אטביע אחרים, הבריכה תהיה בלי ברכה, מי צריך אותה? מת השם. תלך עכשיו תסביכים, למה ככה, למה... הוא לא היה ישן. הוא היה נכנס לבריכה עם רמה, למה חסר פה 20 סנטים? איזה חי... הוא בבריכה שוחה ובא לו למות. איזה חייב, אני אדם... כמה אדם צריך להתחזק באמונה? לכן אומר רבנו בחיים. אומר רבנו בחיים, ידע אדם. שצריך להיות חזק באמונה שעיקר העבודה ועיקר עבודת היהודי בעולם זה אמונה שבלב. וככה מוסיף וכותב רבנו בחיה. לכן מצינו שכל המצוות כולם בנויות ומיוסדות על האמונה, כמו שנאמר,
בחבקוק הנביא, והעמידן על אחת. מה הוא כתב? צדיק באמונתו יחיה. מה זה צדיק באמונתו יחיה? אומרת הגמרא מסכת מכות, חב ג' עמוד ב'. אומרת הגמרא, התנאי להיות צדיק הוא תנאי אחד ברור לפני כולם. צדיק זה לא פאות, זה לא שטריימל, זה לא גלגל של אליאנס או פירלי, לא. צדיק זה לא גודל הכיפה. צדיק יש לו תנאי. אתה חי באמונה? החיים שלך הם באמונה? אם האמונה שלך זה החיים שלך, אם החיים שלך זה האמונה שלך, אתה צדיק. למה אתה צדיק? כי אומרת הגמרא, צדיקים בטוב וברע טוב להם. שנאמר צדיק ורע לו. רשע וטוב לו. אומרת הגמרא, מניין מצאת שזה ככה האמת? אומרת הגמרא, לא כך פשט המדרש. צדיק ורע לו. מי זה צדיק ורע לו? צדיק ורע לו זה אתה חושב שלצדיק רע בניסיונות שלו. צדיק לא רע לו בניסיונות שלו. לכן רשע וטוב לו. הרשע בטוח שטוב לו. יותר מלצדיק שרע לו. הוא רק לא יודע שביום שיפול לו ניסיון קטן, אותו רשע יהיה לו רע מאוד בחיים. ולצדיק כל הניסיונות טובים לו. לכן צדיק עם כל מה שרע לו, טוב לו. אתה רואה את זה רע. כי אתה רשע. אתה בטוח שכל מה שיש לך וכל מה שאתה עושה והשגת ויש לך ואתה עושה מה שבא לך, אתה בטוח, וואלה, אני מרשה לעצמי לנסוע ללוס אנג'לס וליהנות 200 אלף טיול, וזה הצדיק הזה, אין לו הלחם לשבת, אני רשע וטוב לי, הוא צדיק ורע לו. לא, אתה רשע ורע לך. אתה לא רואה כמה טוב לו. ובניסיון שלך אתה יודע כמה רע יהיה לך. לכן אומרים רבותינו, כל המצוות של האדם תלויות באמונה ועומדות עליה. לכן לא פלא שאומר שמי שאין בו אמונה, ככה כתוב, מי שאין בו אמונה, נוח לו שלא היה נברא לעולם. עדיף אל תיברא. טוב, עדיף שלא היית נברא. למה? תראה איך אתה חי. חיים שלך הם לא חיים. אתה לא חיים. כמה פעמים היה לי שיחות עם אנשים שיושבים פה, כן? שאני חבר איתם הרבה שנים, עם ארז האהוב שלי. כמה ניסיונות, כמה שיחות נפש, ובסוף תמיד איך סיימת זכרה? הכל לטובה. להשם הפתרונות. אם החותמת לא הכל לטובה, מסמך של מיליון דולר ייפול לך. מה מחזיק את כל המסמך? חותמת. איזה חותמת? הכל לטובה. לא הכל לטובה, לא שווה מה תקנה. מה תקנה יאבד לך. רוצה שזה יהיה שלך באמת? תדע לך. לא טוב. לא הכל טוב, אבל הכל לטובה. אספר לכם משהו, אני מאמין שפה הרב יודע, רבי רפאל המתוק יודעים את זה. הרב אלישיב היה קודש קודשים, נכנס אליו פעם אדם חולה, תקשיב גילי, נכנס אליו פעם אדם חולה, בוכה, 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 כל המשפחה בחוץ בלחץ אטומי, עוד שנייה מרביצים לעצמם. אמר לו, הרב, הרב, אמר לו, מה יש לאדוני, מה יש לך? אמר לו, הרב, הרב, אני הייתי אצל הרופאים עכשיו. מה קרה אצל הרופאים? הרופא אמר לי שאין סיכוי. מה זה אין סיכוי? תראו מה אמר לו. אמר לו, בישר לי הרופא בשורה מרה רבנו. אמר, נשארו לך חודשים מקסימום. חודש, חודשיים, גג. אמר לו, ככה אמר לך? כן, אמר לו, הרב, אפילו בלי רגש. הוא אפילו לא היה כואב לו עליי, הוא אמר לי, נשאר לך חודש חודשיים. זהו, זה מה שיש לך. אני גג חודשיים, תעשה סידורים. אמר לו הרב אלישיב, שב, שב, שב. אמר לו, שב ושמע בני. אמר לו הרב, מה זה שב, שמע בני? מה הרב, לא שמע מה אמרתי, הרב לא מרחם? אמר לו, לא, שב, תשמע. אין מה לרחם עליך. יש להסביר לך, שב תשמע. תשמעו מה אמר לו. אמר לו הרב, שב ושמע בני. אמר לו הרב, אני מקווה שהרב יכול להבטיח לי ככה, שהכל יהיה בסדר, ייתן לי איזה ברכה, משהו, אתה יודע, הרב. הרב. אמר לו, שמע בני. אמר לו, נו, הרב, תגיד משהו. אמר לו, כל מה שאמרו לך, מילה אחת יש לי להגיד. מה? שטויות. אה?
שטויות. להתראות. הרב נשאר לי חודשיים, הרב אומר שטויות. אמר לו, שמעת מה אמרתי? כן. שטויות. אמר לו הרב, זה שטויות? אמר לו הרב אלישיב, יש לך משהו אחר לומר לי? אמר לו הרב, יראו לי צילומים. יראו לי בדיוק בצילום. אמרו לי, אתה רואה את זה? לא נשאר. אתה רואה את זה? נגמר. אתה רואה את זה? נשאר לך חודש, חודשיים. הרב יגיד משהו יותר טוב. אמר לו הרב, שטויות. אמר לו, למה הרב? אמר לו, תקשיב. אמר לו, שהייתי בן 20, נכנסתי לרופא. והרופא אמר לי שנשאר לי חודש חודשיים כי יש לי מום בלב מולד. אמיתי. אמר לו, הרב, באמת? אומר לו, כן. אומר לו, ואמרו לי שאני במצב חמור מאוד! וכבר אמרו לסביבה שלי להיפרד ממני ולהכין לי כבר תכריכים. כי עם המום הזה, אני לא אחזיק מעמד אפילו חודשים, וזה היה חודשיים לפני ראש השנה. אמרו לי במילים האלה, הבן שלכם, אתה לא תצליח לשרוד. ואני הבנתי שאת ראש השנה הקרוב אני לא הולך לחגוג. אמר לנו, והרב, ומה? אבל הרב פה, אומר לו, הרב יושב פה, ברוך השם, מה? הם טעו! הרב זכה להאריך ימים! הבנתי, אומר לו, הרב, הבנתי, זה מה שאתה רוצה להגיד לי. שאם אמרו לך שנשאר לך חודש חודשיים, אז גם לי יישאר, ישתבח שמו לעד הרב. כאילו, הרב בא לי בהפוכה, אומר לו, אומר, אתה רואה שהתחלת להאמין שזה שטויות. אומר לו, הרב, רגע, לא הבנתי, הרב, כאילו, מה אתה רוצה להגיד לי, הרב, שהם כאילו יכולים לטעות גם? הרב אומר לו, שב, אל תקום, שב. אומר לו, הרב, אני לא מבין, מה? הם טועים? אומר, לא, הם לא טועים. הם דווקא צודקים. נשאר לך חודש, חודשיים. אומר לו, לא הבנתי, הרב, מה? הרב, מה הולך פה? אמר לו הרב אליאש, ידע לך שהם צודקים בכל מה שהם אומרים. אומר לו, אז רגע, הרב, אז לא מבין, אז אני אברי, אני לא אברי. מה אתה רוצה למדתי מוסר מה שאתה אומר? הרופאים צודקים או לא, הרב? אמר לו הרב אליאש בחיוך, אומר לו, אני עד היום לא הבראתי. עד היום אני חי עם מום בלב. לקח לו את היד, אמר לו, בוא הנה. תפוס את היד. תפס לו, החזיק, אמר לו, תקשיב. הם צדקו. לא הייתי אמור לשרוד חודש חודשיים, עד היום יש לי בלב בלב, אבל הם דיברו על לב רגיל. הם לא דיברו על לב שחי באמונה. לב שחי באמונה יכול לתפקד 120 שנה. שמעת? 0% ללב יש סיכוי לעבוד. אם הלב הזה חי באמונה, הוא ימשיך לעבוד. והרב אלישיב, מגיל 20, עם מום בלב, חודש חודשיים נשאר לו, חי עד גיל 106. למה? בלב יש דבר אחד שצריך להחזיק יותר מהכל, אמונה. האמונה. לכן זכה הרב אלישיב לחיות באמונה ולהאריך ימים. עד כדי שזכה הרב אלישיב להיות סנדק על הנכד של הנין שלו. אימום בלב. הרופא שאמר לו, יש לך חודש, חודשיים, סיכוי כבר מת. זה חי. למה? כי לרופא אין אמונה בלב. מה אומרים רבותינו צריך אדם? אמונה שבלב. שים את הלב, שים את הלב, אצל הקדוש ברוך הוא. יש פה בחור שאני לא מכיר אותו הרבה זמן. ואני גם לא יכול לפרט יותר מדי. שאני אוהב אותו אהבה גדולה, איש מיוחד. הוא פעם ראשונה בשיעור שלי. הוא רואה אותי בלילות הרבה, אני חוזר משיעורים לפעמים, רעב, מה זה רעב? בא לי, לא הרבה, אייס קפה. באמת, השתבח שמו, אני תמיד פרגן לכולם, אבל שיבולת השרון, בעוד השרון, בדרך כלל 234, זה המקום שפתוח 24-6, לא 24-7, הכל למהדרין, עם הטעמים הכי מתוקים בעולם,
אני עם הילדים שלי שם, פעם בחודש לפחות, הלוואי הייתי יכול להיות יותר. והבחור הזה שיושב כאן יד ארז, אני לא יודע מה התפקיד שלו שם. עובד שם, נהל שם, עובד על הקופה שם, הכל מהכל. מתוק זה. פעם אחרונה שראיתי אותו, שמה שימי, ארז שמה חיים שלי. הוא היה על הקופה. אבל הבית שם הוא מנתניה, מישל. תשמע, ג'ורנו, אני יוצא משם, הוא בא אליי, הוא שאל אותי שאלה. לא משנה מה שאל אותי, זה בני לבנו. כבודו של האדם. אמרתי, תקשיב לי, לא משנה מה יקרה בעולם, לא משנה מה יהיה בעולם, לא משנה מה אתה מרגיש, לא משנה מה אתה עובר, תמיד תחיה בידיעה אחת ברורה שהכל לטובה. אם לא תחיה ככה, אתה לא תחיה. תסתכל על עצמך. שאלות, מחשבות. אתה עובד פה, אתה מהלך פה ואתה חי מת. חיה, לא משנה מה יקרה. אמרתי לו, אני, מה עברתי בחיים, חיים רליבו סלטות, בסלטה ויגו לא עשה חצי. הכל לטובה. אם לא נאמין שהכל לטובה, לא נגיע למצב, זה מה שאומר קד הקמח. אומר, אם אדם לא יהיה, תראו איזה חידוש הוא אומר. הוא אומר, אם אדם לא יאמין שהכל לטובה, הוא לא יוכל להגיע למצב שבעוד כמה שנים שהוא יראה שזה לטובה, כי בגלל שחוסר אמונה שהיה לו, הפיל אותו למצב שהוא לא יכול לראות, אתה טוב. אם הוא היה מאמין שהכל לטובה והיה ממתין ומחכה והכל היה עובר ונגמר ואז הוא כבר עבר, הוא היה רואה שמה שהיה לטובה. אבל כשאדם נשבר ותולה ונזרק וזורק ומתאבד, איך הוא יבין שזה לטובה אם הוא לא חיכה שזה לטובה? לכן גם שקורה לך את הכי רעה שבעולם תמתין כדי שהקדוש ברוך הוא יוכיח לך שזה לטובה. כי אם תחיה שזה לטובה, אתה עוד תראה שזה לטובה. ושיבוא לך לטובה, תבין שהכל לטובה, אבל תמתין. תמתין. הבריכה לא תהיה 155. אבל אתה צריך כדורה, יהיה לך כיף, הילדה קטנה צריך שם. אתה תראה שהכל לטובה, תמתין. לכן אומרים רבותינו במשנה בסנהדרין, כל העולם נברא בשביל האדם. כל אחד ואחד חייב לומר, בשבילי נברא העולם. למה נבראנו? תראה, אתה מסתכל על העולם מלמעלה, תחשוב שעכשיו אתה עולה לאיזה בניין גבוה, אתה רואה את כולם כמו נמלים, ארז. כבוד הרב, כולם כמו בובות על חוט. הכל נגמר, טק זה, טק, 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 איזה... טק, נגמר, הולך, טק, בית העלמין מלא בכאלה, שהיו כאן הלכו, היו הלכו, היו הלכו, אין, נגמר. למה נבראנו לעולם, גברת ג'ורנו? למה נבראנו פה? זאת אם רק שומע את הקול שלה, אני מתחיל לפחד, השתבר שם עולד. מה? איך ששימי משמיע לי אותך, אני אומר, שימי, אל צבר אותי, כפרה עליך. אל צבר אותי, עזוב אותי, עזוב אותי, כפרה עליך, מה אני רוצה? מה, זאת, יש לו, ישעדו לכם, גילי מעיד עליה, יש את חיים. הנה, שמעת? העדות נאמנה, גיל אחד שאת שומר אשת חיים. רק אני שומע אותך עם הלחץ שאת עושה לי, אני לא עומד בזה. מה קרה לך? שימי אומר לי, בוא שבת, אני אומר, אני אבוא איך שאומרת לו, שבת. זה דרך לא מוצא, יש את הבא עכשיו עולד. איזה אישה יש לך, שימי זכית. זכית. כותב הרמב"ן, הרמב"ן, נמנון. אומר הרמב"ן הקדוש, אומר, ואין לאל עליון חפץ בתחתונים מלבד שידע האדם ויודה לאלוהיו שברו. כל אחד פה אחרי השיעור הזה, אם יש מי שרוצה לקיים את התורה הזאת, ילך לקדוש ברוך הוא ויגיד לו, אבא, אני מהיום מתחיל להאמין שהכל ממך. חסמו לי את החנייה עכשיו. חסמו לי את החנייה ואני לא יודע מה, אני מהמהר בעוד שיעור. מה אני עושה? מה, מתחיל לקלל, משתמע, זה, לא. אבא, יש סיבה שהחנייה חסומה לי. אבא, יש סיבה שהחנייה חסומה לי. אבא, לא סתם החנייה חסומה. אתה עכשיו, פתאום חסמו לך את הכביש. ברוך השם, זה מדינה עם הכי הרבה פקקים שראיתי בחיים שלי. אין מדינה יותר עם פקקים, זה מדינה עם פקק אחד גדול. כל המדינה זה פקק אחד גדול. אבל תמיד תשב באוטו ותגיד לעצמך, אבא, יש סיבה למה אנחנו עומדים פה. יש סיבה למה נתקעתי בפקק הזה, אבא. יש סיבה. הסיבה אתה יודע, אני לא יודע. אני צריך להאמין שהיא לטובה. חייב, אדם חייב לחיות באמונה. סיפר לי שלומי, איזה בחור אחד סיפר לי
בא לשיעורים שלי הרבה בראשון לציון. אומר לי, הרב, אתה לא מאמין, אני בדרך לכיוון אילת. יורד לאילת. פתאום בדקה ה-90, ה-90, לא יודע, יצא לי, ניידת. אנחנו שני רכבים נוסעים, אני ועוד אחד. נוסעים, דוארים. לא יודע למה רבנו, אני לא יודע למה, אני נשבע לך, אני לא מדומיין. שנינו אותו מרוץ, סדר 150-140, לא זוכר כמה. לא יודע למה השוטר הזה לא עצר את זה שלפני. הרי אני אמרתי לעצמי, תראה מה הוא אומר, כל הדרך אמרתי לעצמי. אם הוא נוסע מהר, אני נוסע אחריו, בטוח שיעצרו אותו ולא אותי. רוב הנהגים חושבים ככה, נכון? הוא אומר, תראה מה זה, הוא כנראה לא יודע מה, עצר אותי! הוא אומר, אני עוצר, מתבאס, לא עובר כמה שניות. ההוא שלפני קפץ לו איזה עגל לתוך הכביש, פוף! אמרתי, תראה מה זה, אם היה עוצר אותו, אני ממשיך לנסוע, העגל היה... הגמל היה קופץ עליי, או העגל הזה היה קופץ עליי. הוא אומר, העדפתי לשלם 750 שקל, ובהמשך גילינו שהאדם הזה עבר תאונת דרכים קשה. נכנס באיזה בהמה. הוא אומר, מה הייתי מעדיף שלם? 750? בתאונת דרכים קטלנית בדרך לאילת. הוא אומר, אפילו זה הבנתי שזה לטובה. אדם שחי ככה, הוא ממשיך לנסוע לאילת עם חגיגה שקיבל 750 שקל קנס. ראית פעם אדם נוסע לאילת ואומר, יש, קיבלתי 750 שקל קנס. יש. אבא, יש אלוקים. אבא, על ה-750 האלה שקל, אבא, אני גם מעשר עוד 750 מתן עליהם. ראית פעם אחד כזה? רק מי שחי באמונה. רק אמונה. ולכן אני אומר לאנשים, אתה הולך ללמוד בישיבה קטנה, אתה הולך ללמוד בישיבה גדולה, אתה נכנס לישיבה, איזה כיף זה להיות בסביבה של אמונה. אתה נכנס לאיזה כולל, ארז, אתה בסביבה של חי באמונה. אתה נכנס לאיזה בית מדרש, אתה בסביבה של אנשים מאמינים. אדם תמיד ישים לעצמו, לידו, אנשי אמונה. מה כתוב? דור שבא בו משיח, אנשי אמונה, עבדו. מה זה עבדו? אין אותם יותר. אומרת הגמרא, זה דור שבא בו משיח, אנשי אמונה, עבדו. יש, אין יעקב של כבוד הרב, זה אין יעקב מביא את זה שם במפורש. הוא אומר, יש שם מרשה וכל המפרשים, רבי יעקב חביב, זה יש לזה 10 חלקים למה שיש לך, ולירושלמי כבר יש שלישי או רביעי יצא להם, אם אני לא טועה, נכון? שתבח שמו לעדיין יעקב הזה, דע לך, זה פלא פלאים. פלא פלאים, פלא פלאים, משהו, אי אפשר להסביר את זה, זה 10 חלקים, כל אחד מתוק מהשני. גם בירושלמי, בן פורת יוסף ומציאו, השתבח שמו לעד, נשים, זרעים, בן פורת יוסף. כיף, זה המדרשים של הגמרא. ועם מתוק, מתוק מדבש. אנשי אמונה עבדו, אחד הפירושים שאנשי אמונה, אי אפשר להאמין באף אחד. אנשים שכבר אי אפשר להאמין בהם. מילה זה לא מילה, כל שיחה מוקלטת, כל דבר מפיצים, כל דבר חותכים עושים, כל דבר מעבירים הלאה, חבר מגיד לחבר איזו הודעה על מישהו, על החבר, האור ישר מעביר לאור, אנשי אמונה עבדו. איזה אנשים מסוכנים, גילי, אתה שולח למישהו משהו, אדם חכם, מי שלומד תורה, מי שלומד תורה צריך לדעת. אתה שולח הודעה למישהו, כך בחשבון שהרבה מישהוים ישמעו את ההודעה הזאת. אף פעם אל תהיה בטוח שרק הוא שומע, הרבה ישמעו. שלח את ההודעה, דע לך שלהרבה הוא יכול לראות את ההודעה הזאת. למה? אנשי אמונה עבדו. מצד שני, יש פירוש שאומר, מה זה אנשי אמונה עבדו? אנשים שאיבדו אמונה שהכל לטובה. לכן, אדם שרוצה להינצל בדור שבא בו משיח, יחזיק לידו אנשי אמונה. למה? שהוא לא יהיה עבוד. כי אנשי אמונה עבדו. אם אין אמונה ואין אנשי אמונה, אנחנו עבודים. אז אם יש לך חבר בעל אמונה, אם יש לך רב שמלמד לך אמונה, אם יש לך רב, כמו שמתן פעם שעברה סיפר שהוא למד אמונה, למה הוא הזמין אותי לפה? ביקש ממנו לא לספר את הסיפור שלו, אבל הזמין אותי לפה כי בזכות האמונה הוא איפה שהוא נמצא היום. אז זכיתי ששמע את השיעורים שלי ועוד רב שהזכיר. אבל מה עושה האמונה? נותנת לך ברגעים הכי חשוכים, אור. ברגעים הכי תחתונים, לעלות למעלה. ברגעים הכי שבורים, לאסוף את השברים. ברגעים הכי אפלים, לראות שיש תקווה בחיים. זה מתנה אחת שהשם נותן. והמתנה הזאת נקראת אמונה שבלב. אמונה שבלב. כמה אמונה צריך? כמה צריך להרגיל את עצמנו לחיות באמונה? שתכלית כל הבריאה זה לחיות באמונה. אחרי השיעור הזה כל אדם ואדם צריך לצאת מפה להגיד לעצמו, הרצון של הקדוש ברוך הוא שאני ידע שכל מה שעושה השם הכל הוא לטובה ובאמונה. לכן שלח על השם יהבך,
הוא יחלקל לך, הוא ידאג לך. הוא ידאג לך. מה אתה חושב, דאגת לאחרים לא ידאגו לך? עשית למען אחרים, לא יעשו בשבילך. מה אתה חושב? נתת לו, לא תקבל בחזרה. אני על בשרי חווה את זה. אני על הבשר שלי חווה את זה היום. על הבשר שלי אני חווה את זה. הקדוש ברוך הוא לא שוכח. יש רב בחב"ד באולגה. הרב שאול אקסלרוד. רבה של חב"ד של גבעת אולגה. לפני בערך 14 שנה, 15 שנה, חזרתי בתשובה והמשכתי עוד כמה, שנתיים, שלוש, לעבוד בבניין והפסקתי. זכיתי שלקחתי לו בית אחד ישן, פירקתי לו את התקרה, עשיתי לו עמודים מסביב לפי תוכנית שהוא הביא, תקרת בטון ועליה עוד בית. את הבית התחתון הגדלנו לו, פיצלנו לשניים, את שניהם הוא מזכיר. ואת הבית למעלה המדרגות הוא גר בו. ועשה לו בית בן פורת יוסף חדש, מפואר, יפה, בן פורת למעלה. השם עדי, השם עדי. לא רק שלא לקחתי לו אגורה, עוד אני מכספי מעשר שלי, הייתי עובד בבניין, השתבח שמו, אולי בחיים אני אומר את זה בשיעורים. אבל הקדוש ברוך הוא היום מראה לי, אתה דאגת, אני אדאג לך. אתה דאגת, אני אדאג לך. היו אנשים שמען לי, עשית שיש לי. אני אדאג לך שאם לא יהיה לך, יהיה לך. אני אדאג לך. החיים זה קרמה. נתת זה יחזור אליך. שלח לחמך על פני המים. ברוב הימים, תמצאנה. הנה הבן שלי פה הגדול, עדות. אמרתי לו, לא משנה מה יש, מה אין, מה שתרצה, תזכור, יהיה לך. אבא, איך האמונה? ואמרתי לו, תקשיב לי ליאור. הנה אני אומר לך. לא משנה מה תסגור, איפה תסגור. יכל לסגור איזה אולם בחדרה, במנה עשרות פחות. אבל היה לו איזה אולם יפה שהוא רצה. אמרתי לו, תסגור איפה שאתה רוצה, תקשיב לי. סגור איפה שהכי יפה לך. אל תגיד לי 70-80 פחות, סגור. סגור, אני אדבר עם בעל האולם, סגור. סגור מה שאתה רוצה, תקשיב לי. אני אומר לך, לא יהיה מה שיחסר לך. הנה, תשאל אותו. אמרתי לו, אני הולך איתך ריק. ואני אומר לך, יהיה לך הכל. אבא, איך ככה? אמרתי לו, תקשיב, תקנה, תעשה, מה? כמובן, מה שצריך, לא עכשיו חס שלום, אנחנו לא... תביא לי עכשיו איזה זמרים חס שלום, לא איזה... מה שצריך? עיצוב יפה, אני יודע, שולחן, שולחן מכובד, משהו בשטבח שמולד, אולם יפה, מה שתצטרך דע לך, זהב להשתר, מה שתצטרך לזכור, אני מבטיח לך, יהיה לך. אבא, איך? אמרתי לו, תקשיב, לא היה פעם חתן קלה ששמעתי שצריכים עזרה ולא עזרנו. לא היה דבר כזה. בא לי פעם אחד, הרב שאול אקסלרוד מחב"ד. הייתי חילוני גמור. 16 שנה אחורה. אמר לי, יש פה חתן קלה באולגה. אין להם אגורה לחתונה. אמרתי לו במילים האלה, הרב שאול, להגיד להם שלא ידאגו. כל החתונה אני דואג לזה. ממני, ממנו, מהם, אני דואג לחתונה, תעשו. שבוע שעבר מישהו הזכיר לי את זה, שכחתי מזה. מישהו שבוע, לא, לא שבוע שעבר, לפני שבועיים. לפני שבועיים מישהו אמר לי, אני זוכר את החתונה בכנסת חב"ד באולגה של הזוג הזה. אתה זוכר את זה שזה וזה? אמרתי לו, וואי, שכחתי מזה. אמרתי לו, נראה לך שמי שעשה הקדוש ברוך הוא לא יעשה למענו, לא יחסר לך כלום. מה אתה רוצה יהיה לך? נראה לך שהקדוש ברוך הוא נשאר חייב למישהו? בחיים לא. בעיניים האלה ראיתי שהוא לא נשאר חייב לאף אחד. איך מישהו אמר לי פה בחוץ בנתניה? יש פה איזה פלוני אחד, זה אסור להתעסק איתו. אמרתי לו, מה אתה אומר? למה? אמר לי, זה מי שעושה טעות איתו. אם הוא לא בורח מהארץ, גם בחוץ לארץ יתפסו אותו. זה? זה טוען גלות. זה? תיתן עם כולם. איתו? לא. איזה אמונה יש לו באיש הזה? תראה מה זה, בשר בדם, הוא מזהיר אותך. אל תיתן איתו, למה? אין טעות. פה אין טעויות. זה גם לא טעות של בית סוהר. זה טעות מהטעות לקבר, תכין תכריכים. ואמרתי לו, תראה מה זה, על בשר ודם אין לך ספק שמי שתולה איתו ישלם. על הקדוש ברוך הוא יש לך ספק שמי שתולה איתו איתו לא ישלם ידם בי. גם ההוא שאין איתו גלות, השם יעשה ממנו גלגלן, גלגלות.
אתה משוגע. לכן רבותינו כותבים, מי שרוצה לחיות באמונה ידע שליבו ישלם. אני מעיד על עצמי, עדות. אז זה מותר, כי זה לא דבר טוב. אני יכול להעיד על עצמי שזה לא טוב. אני כן יש לי לפעמים כעסים. כן יש לי לפעמים, כן לפעמים יש לי נפילות. כן לפעמים אני עצוב מהכפיות טובה שיש לאנשים. עצוב מהחוסר הערכה שיש לאנשים. עצוב מזה שהציבור לא משנה מה תעשה בשבילו, לא תוכל לרצות אותו כמעט את רובו. תגיד ככה, זה לא טוב. תגיד ככה, לא, זה לא טוב. הייתי באיזה שיעור, אמרתי, אין כמו אמא, אמא יש רק אחת, אמא! בא לי מישהו, אמר לי, אם הייתה לך אמא כמו שלי, בוא נראה אותך מדבר. אני עם השיעורים שלך גמרתי. טוב, בא לי עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד, כולם עם אותה תלונה. אתה יודע, זה אמא יש לי, מה אמא שלי עושה לי? אחד מסכן, בא מסכן, מסכן. הייתי מקריא לכם את ההודעה שלו, אימא'לה, איזו הודעה כואבת, אני... אימא שלו עושה לו שחור מחוץ לבית. שחור. עושה לו כישופים מחוץ לדלת, גר בדרום. הכל שהתגרש מאשתו. לא רוצה אותה בכל מחיר, לא עשתה לו שום דבר. ממררת אותה חיים, הולכת למחשפים, ואומרת להם, זה השמות, זה החולצה, זה תעשו משהו, תפרידו ביניהם. אני אשלם הכל. הוא אומר לי, אני רוצה, שחור, יש לי סימנים על הדלת, על הקירות לפני הבבין, שחור! אז אני שומע את זה, יש לי עכשיו בחור קרוב אליי, גילי אמר לי, אם אף פעם לא שמעת אמא טובה את בן בבית משפט, כך תקדים, אמא שלי הולכת לתבוע אותי בבית משפט. למה? גמרה לאבא שלי את הצורה, אמרת, תקשיב, את לא רוצה את זה, תיזהרי. אמרה, אם אתה לא תחתום לי שכל מה ששייך לאבא שלך שייך לי, אני אתבע אותך, את מה שיש לך ואין לך, ואת מה שיש לאבא שלך ואין לו. אמר לה, תתביעי. אמרה, לא, אין בעיה, לך עורך דין עליו. טוב, אני שמעתי לאחרונה שיש הרבה כאלה מאוד משוגעות. לאחרונה, שנה האחרונה, שנתיים האחרונות. אז לאחרונה עשיתי שיעורים על אם את לא, אם את אמא כזאת, את לא אמא. איזה אמא? מי זאת אמא? אמר לי, טוב, יבוא עכשיו אנשים יגידו תודה רבה. סוף סוף הוא אומר גם את האמת הזה שיש אמאות רעות. כתבה לי מי שאני מציעה מיד שהרב יוריד את הסרטון הזה. אני מציעה בחום רב שהסרטון הזה יורד. איך הוא מדבר ככה על אמאות? אז אמרתי לרבי אברהם, אם היא ככה היא מרגישה, סימן שהיא כזאת אמא. אם אומרים שיש פרוצה בכפר יונה, ומישהי פה נפגעת, סימן שהיא הפרוצה. כי אם היא לא פרוצה, למה היא נפגעת? אם אומרים, יש אבא לא טוב בחדרה, אני אומר, מי זה אבא לא טוב הזה? אולי נשב איתו, נדבר איתו. אני לא חושב שזה אני. אבל אם אומרים שיש אמא לא טובה ואת חושבת שזו את, סימן שאת מבינה שאת אמא לא טובה. הבדיקה צריכה להיות אצלך, לא אצלי. כי יש אמאות רעות. לא חסר. לא חסר. לכן, הבחור הזה מנתיבות, עוצליק, שחור לעשות לילד. איפה הגענו? לא מספיק יש רוע בעולם, אמא צריכה לעשות רע לילד שלה. לכן אומר, ואני אומר לכם, יש דברים שאני, לפעמים אני, זה כואב לי, וואלה זה כואב לי, אתה אומר בואי נה, אני, נסה לעשות טוב, נסה לעזור, נסה לתת מענה לכולם, ובסוף עוד יש תלונות, וואלה זה מפיל אותך כזה, אתה אומר לעצמך, מה, לא לעשות יותר טוב, מה, כמה אפשר, כאילו, כפיות טובה הזאת, כמה אפשר? אתה אומר לעצמך רק כך, מה זה הם? רק אתה שבחור מה רוצה, לנסות אותך, מה עושה? שולח את השטן אליך דרכם, כדי שתפסיק לעשות טוב, כדי שתגיד, וואלה, כל הטוב הזה אין תודה בסוף. ואז שתפסיק לעשות טוב, יתחיל להיות לך טוב. כי השטן יותר לא יקטרג. אבל גם השכר שלך יותר לא יעלה. אז אתה מתחזק בזה. אז אתה אומר לעצמך, אז אני אמשיך לעשות טוב, ומי שיעריך את הטוב יעריך, מי שלא, לא. יש אחד שוודאי מעריך, זה הקדוש ברוך הוא. לכן שאדם נופל לעצבות, כפר יונה, אדם שנופל למרמור, לכעס, לחרדות, לזה ידע, יש לו פגם בלב. אולי הלב שלו שלם, אבל יש לו פגם בלב, זה נקרא פגם האמונה שבלב. ובשביל זה באתי לשיעור הזה היום, כדי שנרפא את החולי הזה, שנרפא את הפגם הזה. כי לחיות עם פגם בלב, אי אפשר לחיות. אבל לחיות עם אמונה שבלב ופגם בלב, אפשר לחיות עד גיל 106.
הכל שאלה כמה הלב שלך מקבל הכל באמונה ואהבה. הכל זה הלב. כתוב עליו, ממנו תוצאות חיים. אתה רוצה לדעת איך החיים שלך יראו? זה כמה הלב שלך בריא. כמה הלב שלך בריא זה לא בכמה ויטמין C ודיאת האוכל. וזה תלוי בכמה אמונה וביטחון אתה לועס כל היום. דרך אמונה בחרתי. קח את הדרך של האמונה. למה? כי זו הדרך היחידה שתביא אותך להיות צדיק. כי צדיק באמונתו יחיה. הנביא חבקוק בא ומידן על אחת. אמר זה עמיד על ככה, זה עמיד על ככה, זה עמיד על ככה, זה עמיד על ככה. אני מעמיד לא על 6, 13, 17, 12, אני מעמיד על אחד. על צדיק באמונתו יחיה. אי אפשר לחיות בלי אמונה. בטח לא להיות צדיק. לכן קחו את השיעור הזה. עמוק, עמוק, עמוק. ללכת אחרי השיעור הזה וככה בזה נסיים. מה עמקו מחשבותיך? מה גדלו מעשיך השם? מאוד עמקו מחשבותיך. איש בער לא ידע, וכסיל לא יבין. אומר הקדוש ברוך הוא, ככה כותב רבי לוי יצחק ברדיצ'וב לסוף השיעור הזה. אומר רבי לוי יצחק ברדיצ'וב, אומר יש פלא גדול בעולם. הפלא הכי גדול, אומר הרב ברדיצ'וב, זה שיש אנשים שלא מאמינים שהכל מת השם, לא מאמינים בקיומו של בורא עולם. זה הפלא הכי גדול. איך אפשר לא להאמין? עד היום אין מכונה, גילי, עד היום, ואתה אחד שמכיר את המכונות הרבה, והנה גם אתה, איש האלומיניום, ג'ונו, תקשיב לי. אין היום עד היום מכונה אחת, שיכולה לייצר חלב מעשב. אין. אם יש אחד כזה, הוא מיליארדר. אבל תראה איזה, תראה פרה, אוכלת עשב, מוציאה חלב. יש נפלאות הבריאה יותר מזה? כל גבר יש לו בחזה דם. כל אישה יש לה בחזה דם. אישה מעוברת, הקדוש ברוך הוא הופך לה את הדם לחלב. הילד לוקח מהפתמה את החלב, לא יוצא לו דם, חלב יוצא לו. הכי בריא בעולם. יש עוד בריאה כזאת? אין בריאה כזאת. יש בריאה כזאת? לכן אומר הרמי ברטיצ'וב, הפלא הכי גדול בספר קדושת הלוי, אומר הפלא הכי גדול בעולם שהגעתי למסקנה שזה פלא ענק, פלא עצום, זה פלא גדול, זה שיש אנשים שלא מאמינים שיש השם. איך אפשר לא להאמין? איך? בן אדם בבריכה 10 דקות, 20 דקות מת, ילד 9 חודשים בבטן, יוצא עם השתבח שם עולם, יש כאלה יולדות לידה בתוך המים. זה לא פלא? זה אפלה ופלא. לכן ידע. אדם חייב לשים בתוך ליבו. להתחזק באמונה וביטחון בהשם יתברך. לדעת שהקדוש ברוך הוא זה פלא עליון. זה משהו לא להבין. שידע האדם שעיקר העיסוק שלו בעולם יהיה עיסוק באמונה. ככה כותב לסיום הרמב״ם הקדוש, הנשר הגדול, עיקר העסק של האדם בעולם הזה יהיה אמונה. לך תלמד אמונה, תתעסק באמונה. ואם אתה חי באמונה, תתחיל ללמד אנשים אמונה. שהרי כל כך הרבה צרות יש בעולם. כל כך הרבה דברים קורים לכל אחד ואחד בכל עת. כל אחד מאיתנו סוחב איתו בראש, בלב, בגוף, בנשמה, בנפש, דברים כבדים שלא נותנים לאדם מנוח. ואם לאדם לא תהיה אמונה לדעת שהכל מאיתו יתברך והכל לטובתו, חייו יהיו מלאים בקשיים וצרות ועצבויות ודיכאונות וחרדות. כי מה הוא ירגיש תמיד? שהוא לבד? והוא בודד? והוא עזוב? והוא לא יודע להתמודד עם שום מקרה בעולם. כי מי שחי באמונה יודע שיש אחד מעליי, איתי ובתוכי. ושום דבר לא קורה לי סתם. וזה הקדוש ברוך הוא. מי שחי, כך אומר הרמב״ם, חי בדרך השם. יש דרך שנקרא דרך השם. כן? יש שידור נקרא דרכי השם. היה לי פעם, מישהו שלמד איתו חברותא, אמר, הייתי משנה
את השם של הסידור, דרכי השם. אמרתי לו, למה? הוא אומר, כי יש רק דרך אחת להשם. דרך האמונה. ואז רציתי להסביר לו שדרכי השם, הכוונה מה הדרכים של השם. יש הרבה דרכים להשם. כאילו, יש דרך אחת להשם, אבל יש כמה דרכים לזה. כאילו, יש כמה דברים שהשם רוצה, מידות, תפילה, זה. אז אמר לי, מקבל, אבל אם הייתי כותב סידור, מה היה? הייתי כותב דרך השם. יש רק אחת דרך השם. דרך האמונה. רק אמונה. בלי אמונה שום דבר לא שווה. אמונה זה יסוד. כל בית צריך יסודות. הבית הכי מפואר בעולם חייב יסודות. מי שחי בלי אמונה, שיבנה ארמונות. אבל בלי יסודות, הם יפלו. ניסיון קטן, ארמון נופל. עם אמונה, קטן, גדול, ענק, שיש יסודות, שיטפון יהיה. הבית יעמוד יציב. זה אמונה. זה אמונה. מקווה שקצת התחזקנו, מתן איך היה השיעור שלה? זה מה שציפית? עמדתי בציפיות? שתבח שמולד. קהל קדוש, כפר יונה היקרים, קודם כל כמה כיף להיות כאן. כמה אני שמח להיות פה. באמת, אושר גדול, אני תמיד אומר את זה. כפר יונה זה מקום שהרבה הרבה הרבה מהחיים שלי גדלתי פה, והייתי פה, וכיף להיות פה. אני מאחל לכולנו אחרי השיעור הזה, שנמשיך ללמוד וללמד אמונה. שנמשיך לחיות ולהאמין באמונה שלמה שהכל לטובה. ובעזרת השם, בזכות השיעור הזה, בזכות מתן המתוק שהזמין אותנו לכאן היום, אני מאחל לכולנו בעזרת השם, חיים של אמונה, חיים של קדושה, של צדקות, חיים שנראה בעין טובה את השני, חיים שנראה בעין טובה שיש טוב לאחר. חיים שנראה בכל מה שקורה בחיינו, גם אם זה קצת רע ולא טוב, לדעת שזה לטובה. אני רוצה להגיד לכם משהו אחרון. למרות שסגרתי את הספר, ועברה כבר מעל שעה ובשיעור הזה, כיף פה. גם הכיסא של הבר עושה הרגשה של השתבח שמו לעד. אני חייב להגיד לכם משהו אחרון. תמיד פה השיעור לא רוצה להיגמר. פעם שעברה גילי היה השם שהוא איחר. הפעם הוא לא איחר, אבל אני חייב להגיד לכם משהו אחרון. ככה משהו מהלב שלי, לגבי השיעור הזה ובכלל. לצערי אנשים, ואני אמרתי את זה גם אתמול בשיעור שלי, החיים שלהם זה לא חיים. אתה רואה שהחיים שלו זה לא חיים. אני פוגש נשים שהחיים שלהם זה לא חיים. אני מרחם עליהם. כואב לי עליהם. אני מנסה להסביר להם שהם טועות בגדול. כי זה לא רק שהיא חיה חיים מרור, היא גם מקצרת ימים. הגמרא אומרת, יש אדם בעולם שנקרא צר עין. צרות עין. אומרת הגמרא, מי הוא צר עין? כל מי שאינו צרה על חברו. תמיד אומר, למה יש לו ואין לי? למה הוא קיבל ואני לא? למה יש לו אישה כזאת ואני יש לי אישה כזאת? למה הוא קיבל כזאת ואני כזאת? למה הוא מצליח ואני לא? למה הוא קנה כבר שתיים ואני אחד אפילו אין לי? כל הזמן הוא חי ככה. אומרת הגמרא, ידע אותו אדם שחייו אינם חיים וגם מתקצרים חייו. הוא מפסיד פעמיים. פעם אחת שהוא חי חיים שהם לא חיים. כי הוא תמיד רוצה חיים של אחרים. אז את החיים שלו הוא לא חי. פעם שנייה הוא גם מקצר ימים, אז הוא מפסיד פעם שנייה. למה? כי אומרת הגמרא, מכל 100 שוכני עפר, מכל 100 שיושנים בבית העלמין, שוכבים בבית העלמין, מתים בקבר, מכל 100, 99 מתו מעין הרע. אומרת הגמרא, לא העין הרע שעשו להם. הוא קנה ג'יפ! הוא קנה ג'יפ 2023, זה עכשיו ידפקו לו עין, זה ימות בדרך. לא. הוא בנה בית, איזה בית! לא על זה דיבר, לא על זה מדובר בגמרא. 99 מתוך 100 שמתים מעין הרע זה אנשים שהם בעצמם הייתה להם עין רע על אחרים. מרוב שהם קינו בכולם והיו ממורמרים, הם קיצרו ימים. קיצרו ימים. הוא לא יכול לחיות שטוב לך. הוא לא יכול לחיות שאתה מצליח והוא לא.
הוא לא יכול לחיות שהוא במשכורת 9,000 ואתה מרוויח 30. הוא לא יכול, הוא רוצה להיות המעביד שלך, לא העובד שלך. הוא רוצה להתחלף איתך, לא טוב לו. אדם נכנס לחנות נעליים, אומר למוכר, מוכר, תביא לי נעליים. הוא אומר לך, ארז! וואי, איזה חלום לפגוש אותך, ארז! מה, כפרה עליך, ארז, היה פה מקודם גילי! וואי, איזה כיף לראות אתכם אחד אחרי השני, אתם איזה אנשים, אתם בוינה, אדמורים! אתה אומר לו, תודה רבה, תודה צדיק. ארז, מה להביא לך? איזה נעל? את השחורה הזאת. הבאתי לך, מה זה המידה? 47. מה 47? אני 40. ארז, אתה 40? אתה מתאים לך 47. למה? אתה איש גדול! אבל אני 40, כפר עליך, אני רק 40. מקודם היה גיל לך 47! ומה אתה, מה, ומה? גם הוא אומר לי, מה אתה מבין 47? אני 44. לא מבין אתכם, למה אתם לא 47? 47 זה פלוני אחר. אני 40. אבל אתה, אני בא לך, בא לי להביך 47, אבל אם תביא לי אני איפול. אם תביא לי לנוח. אני לא יכול ללכת. לי יש את המידה שלי. הוא יש לו את המידה שלו. לכל אחד יש את המידה שלו. מה אתה מביא לי? משהו שהוא לא המידה שלי? זה שאתה רוצה לפנק אותי מידה 47 בסדר כפרה, זה לא יעזור לי. אתה יש לך רק את מה שמתאים לך. הוא יש לו את מה שמתאים לו והוא יש לו את מה שמתאים לו. אתה חושב שמה שיש לחבר שלך יהיה לך יותר, יהיה לך טוב אם תקבל? לא, זה המידה שלו. רק גברת ג'ורנו יכולה לסבול את שימי. מה אתה, מה את מקנה איזה בעל שימי, איזה מתוק שימי? את יודעת מה שימי? מה אתה חושב שאתה יכול להסתדר עם אשתו של... מה פתאום? אשתו כי רק הוא יכול להסתדר איתה. אם הוא... הקדוש ברוך הוא יש לו את המידה שלו. לכן קהל קדוש, אם אני רוצה שתיקחו משהו ככה כטיפ אחרי השיעור הזה, שכולו טיפ אחד גדול, תחיו באמונה, מה ששלי, שלי, מה שלא שלי, לא שלי, מה שהשם נתן לי, השתבח שמו, מה שלקח ממני, עוד יותר השתבח שמו. כי אם לקח ממני משהו, נתן לי יותר טוב. בהתחלה קשה שלוקחים לך, בהתחלה קשה שאתה נלקח ממך. אבל לקחתי לך 2, הבאתי לך 5. לקחתי לך 1, הבאתי לך יותר טובה. מה אתה דואג? איך אמרת לי ארז? כמה שחשבתי שיהיה לי רע ואני לא רואה את הטוב, היום אני מגלה כמה טוב נהיה לי. כל הרע זה היה טוב. פשוט דעתי זה היה, אבל עברנו את זה. כמה צריך להאמין בזה? כל דבר. הכל לטובה. אתה לא יודע לראות את זה. אחרי 120 השם יראה לך את כל הסרט. אבל תבין איך הכל היה לטובה. הכל היה לטובה. סיפר לי אחד אצלנו בחדרה, שהשתבח שמו לעד, השתבח שמו לעד. יש לו איזה אחד לידו חי באמונה. איזה אחד חי באמונה, מה אמר לו? אמר לו, תקשיב, אתה מחר הולך לעבור איזה מבחן, אמר לו, אפרופו מבחנים. אמר לו, אתה רוצה לעבור את המבחן? אמר לו, ברור. איזה תהילים יקרו? אמר לו, שום תהילים. יש איזה בחור דתי עובר בית, בוא נעזור להעביר את כל הבית. 5 שעות. אמר לו, איך זה יעזור למבחן? אמר לו, תעזור לבן של השם, אולי יעזור לך? אמר לו, נמאס לי מהשטויות שלך, אתה יותר מדי פנאט, אמונה, אמונה. מה זה קשור? אני, אמר לו, טוב, כמה שעות, כמה מדי המבחן? אמר לו, מחר ב9. אמר לו, תראה מה שעכשיו, 6 בערב. כמה תוכל ללמוד? אמר לו, נגיד לך, תמיד, אין לי ראש ללמוד. כמה אתה מוכן למבחן? אמר לו, וואלה, באמא, איך להיחשב. אמר לו, יותר, גם אם תלמד, עד המבחן תלמד, מה הסיכוי שתעבור? אמר לו, טוב, מה אתה רוצה? אמר לו, בוא תעזור לי. הלכו, הביאו פסט, פולקסווגן גדולה, לא פסט, פולקסווגן גדולה, של השתבח שמו לעד, עשו 4 נגלות, העבירו לו את כל הבית. הוא חזר עם פריצת דיסק, עם USB שבור. חזר הביתה בשעה 2:30 בלילה, אמר לו, שמע, אני מחר למבחן לא הולך. אמר לו, אתה הולך. אתה הולך. ותזכור, השם ילך איתך. הגיע למבחן. השתבח שמו לעד הגיע ב9. בן פורת יוסף. מבחן של שעה, 1:30. הוא נשבע לי, אמר לי, הרב, הדברים היחידים שידעתי, זה השאלות שהיו לי. יש 200 שאלות? קיבלתי
עשר שאלות, זה עשר שאלות שידעתי. קיבלתי 80 במבחן. לא ידעתי כלום חוץ מזה. אבל דבר אחד הבנתי, מי שעוזר, עוזרים לו. זה החיים. חיים הם זה תורה שלמה. אחרי השיעור הזה, לכו תחיו באמונה. כפר יונה, התחזקנו קצת? כן? עכשיו מישהו פה צוות אחרי השיעור, גנבו לו את האוטו. מה קרה? גנבו את האוטו, היה ביטוח? לא. מה אתה אומר? איך אתה מרגיש? מת השם. קהל קדוש, היה לי עונג איתכם. אני מודה למתן המתוק שהזמין אותי, מגיע לו תודה רבה שבזכותו כולנו פה. אני מודה לרב היקר שהיה ככה דרש לכם וחיזק אתכם ובאמת באמת במתק שפתיים ככה נהניתי בכמה שניות לשמוע אותו. זכינו שיש כאלה עם יראת שמיים, ברוך השם, רבי רפאל המתוק, שתמיד מקבלתי לפה לסבר פנים יפות, למקום המקודש הזה ברוך השם, שעושה באמת חיל, מגיע, מגיע להם, מגיע להם. אני רוצה להודות לכל החברי ילדות והחברים שמלווים אותי בתקופות יפות, בתקופות פחות יפות, תמיד היו שם לידי, לצידי, גילי חג'ד, שימי ג'ורנו כפר עליו, ארז האהוב שלי, ועוד אנשים פה שאני ככה, השתבח שמו לעד, מכיר בפנים, לבחור המתוק משיבולת, תזכיר לי? גיא, נכון? גיא, השם יברך אותך. שכל מה שאתה עובר, תזכור. אני חושב שלא רק ש... היום זה שיעור ראשון שבאת אליי. ואני חושב שזה השיעור שפגעתי בול, אבל תראה, זה לא אני. אני תמיד אומר בשיעורים, כשאתה אדם מזמין שיעור, יש לו שתי אופציות. אופציה אחת, להגיד מה שהרב מחליט לדרוש, ידרוש. אופציה שנייה, דרוש אתה מה שאתה רוצה, אני אכין. היום דרשתי דרשה שמתן המזמין ביקש. ואתה יודע מה? כל פעם הרבנים אומרים, הלוואי ואחד יצא מפה עם איזה חיזוק. אני לא יכול להגיד הלוואי ואחד יצא מפה חיזוק, כי אני עצמי התחזקתי ואני בטוח שגם אתה, זה כבר שניים. כי זה שיעור בדיוק בשבילך. לחלום, לדרוש לך שיעור פעם אחת בחיים, ואפילו ראשון, זה רק את זה. גם לבן זה עזרה. כן? גם התחזק. שתבח שם עולה. שמור על אבא. שמור על אבא. יש לך אבא טוב. באמת אבא טוב. אתה רואה את הלב שלו בעבודה. נותן את הלב לאנשים. אני בא לשם דרך ה-234 עוד השרון. אני בא לשם בכל שעה. אפילו ניקו את המקום הממוזג, הסגור, פותחים, שב, כל המשפחה, פיצות, כך, כנס, פיצה טעימה מהטבון, הכל טעים, בן פורת יוסף. והוא... כן, אה? התחלתי דיאטה. יש לי 4 שבועות להוריד 8 קילו. לי אורגני שאמר לי, אתה תקשיב לי, אתה תצא, תקשיב לי. אמרתי לו, ליאור, אני, אמר לי, תקשיב לי. אמרתי לו, ליאור, לא, אין טעויות, אתה לא מתפתה, אין שואה מודרת. אין יותר מסעדות, אתה לא נשים רחח ממדופק, אין יותר. אומר לי, אתה קם בבוקר, מים לימון, פרילי, חזה אור בסלט. אתה יודע, אני אומר לו, מה, זה אסור? לא, זה אסור, די, לא. מה, אני לא אומר לי זה? מה, מי צריך לחיות ככה? מה, לחיות? כפר עליך ליאור, זה אסור, זה אסור. אתה תביאו לי כל 3 שעות מנה קטנה. מה זה מנה קטנה? אני אשתי כבא מפה עד אילת. איזה מנה קטנה? אני מתחיל לאכול פיצה, אני לבד מגש. יש מגש, שום מגש, כמה שומן. טוב, ליאור, כפר עליך. אתה לא אוכל היום אחרי השיעות, שמעת טוב, בסדר. תשמע טוב, טוב, יום. מה אגב לך? אמרתי לו, יום, אני חייב. עד אחד, אתה לא רואה אותך, אחר כך אני אעלה. אני כמו דולר, אחר כך אני אעלה. איזה כיף, בן פורת יוסף. חבר'ה, תודה רבה על השיעור הזה. תודה רבה שהייתם. 3 דברים. דבר ראשון, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה לכל עיר שהוא גר בה, או פה בכפר יונה, נשאר לנו 2 תאריכים או 1 פנויים עד חודש, עד סוף 10 ימי תשובה. הכל מלא, יש 2 תאריכים פנויים. מי שרוצה, וגם שעה ספציפית, כן, לאותם תאריכים,
מי שרוצה להזמין שיעור תורה, אפשר להזמין למספר 052-977-1033. אני אחזור להזמנת שיעור 052-977-1033. דבר שני, מי שרוצה לדעת, יש לי שיעור בתלמון, יש לי שיעור בנתניה, פעמיים בקרוב, יש לי שיעור בחדרה, יש לי שיעור בכפר סבא, יש לי שיעור ברעננה, קרוב אליכם, לא רחוק ממכם, יש לי שיעור, אם אני לא טועה, באבן יהודה, או במשהו אחר עם יהודה, או אח של יהודה, אבל מי שרוצה לדעת איפה יש שיעור, קרוב לאזור שהוא גר בו, לא משנה באיזה עיר, לצופים בבית, תרשמו את המספר שאני אתן לכם בזיכרון, תכניסו לזיכרון, אחרי שהכנסתם לזיכרון ושמרתם, שלחו את הצמד מילים, צרפו אותי, את השם שלכם ושם העיר, יצרפו אתכם לתוכנה שלנו, תוכנה מדהימה, שיודעת לשלוח הודעות למי שגר בכל עיר שהוא גר עד 10 קילומטר רדיוס מהעיר שהוא גר בה. מספר לעדכונים 050-63-222-63. דבר אחרון, קהל קדוש ויקר, דבר אחרון, אנחנו כבר עכשיו אוספים, כל פעם הספר שאני מחלק הוא למטרה אחרת, פעם חתן קלה, פעם נזקקים לקראת ימים של שבת, הפעם אנחנו התחלנו לאסוף לסלי מזון, למחיה ומזון, לאוכל, לנזקקים, לאימהות חד-הוריות, לאבות חד-הוריים, ללא עלינו אלמנה מסוימת, כמה וכמה משפחות התחלנו לאסוף, שבעזרת השם לא יחסר להם כלום, קשה, לבריאות, לבריאות, קשה לראות ואני אומר את זה, קשה לראות, ואני לא מאחל לאף אחד לראות או לשמוע מאמא שהילדים שלה מחפשים אוכל בפחים. אני לא מאחל את זה לאף אחד. לאף אחד, אפילו לא למי ששונא אותי, אני לא מאחל לו. תאמינו לי, לשמוע אמא שאומרת שכבר כמה חגים כל הבני דודות של הילדה שלי עם בגדים חדשים ולבת שלי אין סמלה אחת ב-30 שקל, אני לא יכולה להרשות לעצמי, נשבר הלב. לא עומדים, אני לא עומד בזה. אז מי שרוצה, הארגון שלנו הוא גם תורה וחסד, מי שרוצה ויכול לתרום בעין יפה 50 שקלים ויותר, יקבל ספר ששווה יותר מ-50 שקלים, של האמא והבן, עם האמא בלי עין. הספר הזה ילך לכם ויהיה שלכם, ספר חובה בכל בית, והסכום הזה, מי שמכיר אותי, ילך למי שאמרתי, אמאות, אבות, מי שצריך, מי שאין לו וזקוק ואני מכיר באמת, כי היום גם על זה אי אפשר לסמוך. אתה לא יודע על מי לסמוך, באיזה פוסט להאמין, השם ירחם. כל כך הרבה שקר ומרמניה, עם כיפה, בלי כיפה, אנשי אמונה עבדו. אז באמת, אני מכיר את האנשים האלה, אני יודע למי אני נותן, למי אני עוזר. מי שרוצה להיות חלק מזה, יבורך מפי עליון. יש פה ספר, יכול לקחת מאחד הבנים שלי, באהבה גדולה. קהל קדוש, כפר יונה, ברוכים תהיו. היה לי עונג מדהים איתכם. תודה שהייתם ונשארתם. ברוכים תהיו, רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. ולפיכך ריבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.